בינואר 1968 יצאה הצוללת הכי דקר להפלגה מבריטניה לישראל, ועליה 69 אנשי צוות. לאחר כשבועיים, שתי דקות לאחר חצות, התקבל שדר שהסתבר כאות האחרון מהכי דקר. בבוקר למחרת, זרוע הים פתחה בחיפושים אחר הצוללת והוכרז על מבצע חיפושים בינלאומי. במשך 31 שנים לא הפסיקה זרוע הים בחיפושים אחר הכי דקר. ב-28 במאי 1999 נמצאו לראשונה שרידיה של הצוללת הכי דקר במסלול הפלגתה המקורי. היום, 50 שנה לאחר האירוע, ממשיכות זרוע הים ושייטת הצוללות לשמור ולהבטיח את חוסנה האסטרטגי של מדינת ישראל. תוך שימור וכיבוד זכרם של חללי הכי דקר שמהווים חלק בלתי נפרד ממורשתנו.